ארבע מצוות פורים. כתבה ריקי זקן. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? איש אל חברו באים, משלוח מנות מביאים. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? עם תחפושת יפה ורעשנים, את מגילת אסתר יחד קוראים. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? איש אל חברו מתנה שלח, עושה אותו שמח. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? עם מסכה, עם לב מלא שמחה. כולם בתהלוכה, שמחים יחד, עד שלא ידע.